אמריקה התעוררה הבוקר, יום רביעי, לידיעה שהאינפלציה שלה חזרה. CPI Data או Consumer Price Index יצא בבוקר ועדכן את כולם שהאינפלציה הולכת וגדלה. אז בווידאו הזה נעבור על הדו"ח, נסביר מה האינפלציה, איך זה משפיע עלינו כמשקיעים, האם כדאי להזיז החזקות ממניות מסוימות למניות אחרות, אולי עדיף להחזיק את הכסף במגירה. בקיצור, הרבה מאוד דברים ואני אנסה להסביר אותם בצורה הפשוטה ביותר. אז מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. <מצב> מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה זה כמובן דעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. כדי להגדיל את הקהילה שלנו, לאפשר לכולנו להגיע לחופש כלכלי, יהיה ממש אחלה אם גם אתם תלחצו על לייק. תשתפו את החברים שלכם בסרטון הזה, בגלל שזה סרטון סופר חשוב. זה גם יאפשר לעוד ועוד אנשים להגדיל את הקהילה שלנו ולאלגוריתם של יוטיוב, לחשוף את התוכן הזה לכמה שיותר אנשים. In an interview, he was quote surprised by the report and that if inflation rises to a level inconsistent with its goals, well, the Fed has the tools to bring it down. He added that he does not have unlimited tolerance for inflation and would be concerned if inflation expectations became unanchored. iPad consumer price index במקרה שלכם, אני מקליט את הסרט הזה ביום רביעי. ואפשר לראות שמתחילים בזה שהאינפלציה או מדד המחירים עלה ב-0.8% ביחס לחודש שעבר. אפשר לראות שחודש שעבר היה 0.6%. מה עוד אנחנו יכולים לראות פה? קודם כל, אפשר לראות שבסך הכל כשהם סוכמים את ה-12 חודשים האחרונים, יש עלייה של 4.2%, דהיינו יש אינפלציה. של 4.2 אחוז. עכשיו מחלקים בעצם לפי חודשים ולפי קטגוריות את העלייה. אנחנו מסתכלים, בואו אשנה פה את זה לעת אדום, אנחנו מסתכלים על חודש אפריל בעצם, על החודש הזה. ומה אנחנו יכולים לראות? אז קודם כל אנחנו, בואו נסתכל רגע מה הכי קופץ לנו לעין, ואפשר לראות שהשורה הזאת קופצת לנו לעין. מה היא בעצם אומרת? זוכרים שבסרט הקודם, שאני אעלה אותו פה או פה, דיברנו על צ'יפס, על שבבים? אז המחסור בשבבים השפיע בצורה דרמטית על ייצור מכוניות. לא ייצרו את כמות המכוניות הנדרשת, אז הביקוש היה גבוה מההיצע, ואז לאנשים לא היו מכוניות. מה עשו? הלכו וקנו מכוניות משומשות. ברגע שהביקוש למכוניות משומשות עלה, מה עשו כל מוכרי המכוניות המשומשות? העלו את המחיר. ולכן אפשר לראות שברמת מדד המחירים, המחירים של מכוניות משומשות עלו בחודש אפריל ב-10%. 10%, אחוז. 10 אחוז ביחס לחודש שעבר. זאת אומרת שכל אותו, אם יש לכם רכב משומש, עלה ב-10%, יותר ממה שכנראה המניות שלנו עשו. איזה עוד דברים עלו, אנרגיה עלה ב-2%, ומה שנקרא Transportation Services, שזה בעצם כרטיסי טיסה. אנשים יצאו, הזמינו חופשות, הזמינו נסיעות, חברות התעופה ניצלו את זה. וכמובן לא נתנו הנחות או השאירו את מחירים גבוהים ומדד אה, המחירים עלה. עכשיו, הדבר הזה הוא ללא ספק רעידת אדמה. למה הוא רעידת אדמה? כי כולם ציפו, בוא נראה אם יש לי פה דף נקי, אין לי, אני אפתח רגע דף נקי ואנחנו נמשיך. אוקיי, אז בואו נראה מה, מה בעצם הדרמה הגדולה סביב, סביב האינפלציה. אז בואו נתחיל בעצם, נחלק פה למטה בחודשים ונשים פה את אפריל. מאי, יוני ויולי, שם יולי, שם החודשים הקריטיים לשנה. למה בעצם? כי אנחנו ראינו אינפלציה מאוד נמוכה, מתחילה לעלות באזור מאי, עכשיו ציפינו שהיא תעלה. זאת אומרת, אם ראיתם את הווידאו שדיברתי על זה ואני אעלה אותו פה או פה, דיברנו על האינפלציה, דיברנו על הכלים שיש לילן ויש לפאוול, אבל אינפלציה המשמעות שלה היא נורא פשוטה, הכסף שלנו שווה פחות, זאת אומרת שאם פעם הייתי יכול לקנות משהו ב... אלף דולר, היום הדבר הזה יעלה יותר, ולי יש עדיין אלף דולר, זאת אומרת אני לא יכול לקנות את אותה כמות שהייתי יכול לפני. בגדול, הסבר על אינפלציה. עכשיו, במאי האינפלציה התחילה לעלות יותר ממה שציפו ממנה, כאשר הציפייה היא שביוני-יולי עוד האינפלציה תמשיך ותעלה, ורק באזור יולי, אולי אוגוסט, היא תתחיל לרדת. למה בעצם זה יקרה, ולמה גם, הבנק, גם נגיד הבנק חושב ככה? כי בעצם אומרים את הדבר הבא. קודם כל, עד התקופה הזאתי, שאתם רואים פה, אנשים עוד מקבלים צ'קים מהמדינה. מענקים על הקורונה. זה אומר שיש להם כסף שהם יכולים לבזבז, ואז אם יש להם כסף שהם קיבלו מהמדינה ומשהו עולה קצת יותר, זה פחות מזיז להם. זה אחד. דבר שני שבעצם קורה, זה מחסור בשבבים. אם אתם זוכרים, דיברתי על זה בווידאו אחר. Uh, שדיברתי על שבבים, יש כרגע מחזור, מחסור בשבבים שמושפע מבעיות ייצור, מושפע משרשרת אספקה, מושפע מהרבה מאוד דברים. גם זה כנראה ייפתר תוך חודש, חודשיים, חודש, שלושה. ואז העליית מחירים שראינו ברכבים משומשים, בעצם הרכבים משומשים יחזרו למחיר המקורי שלהם, רכבים חדשים יחזרו להימכר, ואז ההערכה היא שהדבר הזה יוריד בעצם את המחירים. דבר נוסף שיקרה, זה בעצם, לא כל העובדים שעזבו את מקומות העבודה בגלל הקורונה יחזרו. והמשמעות של זה היא שבעצם החברות יצטרכו פחות עובדים, ואז גם המחירים שהם יוכלו אה, לגבות יהיו נמוכים יותר, כי העלויות ייצור יהיו נמוכות יותר. כל הדברים האלה, לפי הערכה של כולם, של נגיד הבנק, של כלכלנים וכולי, תוביל בעצם לתחילת הירידה באינפלציה. אבל קיים תסריט אחר, בוא נשנה פה את הצבע, שבעצם האינפלציה תמשיך ותעלה וזה נקרא לזה תסריט, ה... נקרא לו תסריט האימים. למה תסריט אימים? כי הוא בעצם יגרום לזה שנגיד הבנק יצטרך בלית ברירה להעלות את הריבית לפני 2023 או לפני סוף 2022, מה שאוטומטית ישפיע על השווקים. עכשיו, למה בעצם האינפלציה משפיעה על המניות שלנו? אז בואו נתחיל רגע במניות או בכלל, בואו נתחיל במניות צמיחה. מניות צמיחה זה אותן חברות שאנחנו אוהבים לדבר עליהן, החברות שצומחות מאוד מהר, חברות הטכנולוגיה וכולי. בטווח הקצר, אינפלציה משפיעה עליהן לשלילה. זה בטווח הקצר. למה לשלילה? כי חישוב ההכנסות העתידיות שלהן מושפע, כי אם אני מחשב היום שהחברות האלה יקבלו 100 מיליון דולר, בעוד שנתיים, ובעוד שנתיים המאה מיליון דולר האלה שווים פחות, זה אומר שההכנסות שוות פחות, אוקיי? זה בטווח הקצר. בטווח הארוך, כדי להתמודד עם ההתפתחות העולמית, כדי להתמודד עם אינפלציה, כל החברות יעברו גם, צימפ... גם נקרא לזה התייעלויות וגם אה, מעבר לד... לדיגיטל, מה שיוביל לתוצאות טובות יותר. תוצאות טובות יותר, אוטומטית, מניות הצמיחה. בטווח הארוך יחזרו ויעלו, כמו שהם תמיד עלו, ולכן במקרה הזה, בטווח הקצר נקרא לזה רגע מכה בכנף. אמנם מכה כואבת שאנחנו מרגישים אותה בימים האלה, אבל זו מכה בכנף. אז זה ברמת חברות הצמיחה. מה יקרה לחברות הערך בטווח הקצר? חברות הערך זה הבנקים, זה חברות הדלקים, כל מי שבעצם מייצר ערך עם PE, אם אתם זוכרים, פרייס פר ארנינגס נמוך. מה יקרה להם בטווח הקצר? הם בטווח הקצר ילכו ויעלו. כי הם מייצרים ערך, לא מחשבים להם הכנסות עתידיות, כי יודעים בדיוק מה ההכנסות שלהם. ובטווח הארוך, כמו שראינו, או שהם יישארו ללא שינוי, או שהם בעצם, אני לא אגיד ישחקו, אבל תהיה בהם קצת ירידה. אוקיי? וזה בעצם ה המגמה הזאת של לעבור מצמיחה לערך, ראינו את זה בעצם מאמצע פברואר, כבר קורה. זאת אומרת, שוק ההון כבר הכין את עצמו לסיטואציה הזאת. ומתי זה יתהפך חזרה? זו שאלת השאלות. בעצם, אם להתחיל לקנות היום את המניות היורדות או לחכות עוד יום, עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שלושה, לא באמת ברור. ולכן ההמלצה היא לאתר את אותן חברות שאנחנו מאמינים שיהיו איתנו בשנים הבאות, שחטפו מכה מאוד חזקה, המלצה לפחות שאני פועל על פיה, ולעשות פעולה שנקראת dollar cost average. מה המשמעות? זה בעצם לקחת, לצורך העניין, בואו ניקח חברה כמו יוניטי. יוניטי, הטיקר שלה זה U. ונגיד אני רוצה להשקיע בה 5,000 דולר. לקנות מניות בסך 5,000 דולר. כדי לא לקנות היום ואז להתבאס שבעוד שבוע זה ירד עוד קצת, או בעוד שבוע זה ירד עוד קצת. מה שאני עושה, אני מחלק את ה-5,000 האלה לקבוצות, בוא נאמר לחמש קבוצות, 1, 2, 3, 4, 5, ואני מחליט שכל... זה יכול להיות כל שבועיים, או כל, בוא נאמר כל, נקרא לזה כל שבוע, בסדר? שיהיה קל. שבוע ראשון, שבוע שני וכולי, כל שבוע אני קונה באלף דולר. אני לא יודע כמה מניות האלף דולר האלה יקנו לי, אבל אני בעצם קונה. עכשיו, מה, מה זה אומר? זה אומר שאם המניה הולכת ויורדת, אז אני קונה פה, אני קונה פה, אני קונה פה, אני קונה פה. אני קונה פה ויכול להיות שאני כבר קונה פה כשהיא מתחילה לעלות. אם המניה עולה, אז שוב, אני קונה כל פעם, והמחיר הממוצע שלי אמנם עולה, אבל הוא עולה בצורה מדורגת. מה זה מאפשר לי? זה מאפשר לא לנסות לעשות פעולה שנקראת timing the market. timing the market זה לנסות להבין מתי יהיה הסיבוב הזה. אף אחד לא יודע. אנחנו לא יודעים להגיד אם זה יקרה היום בזמן שאני מקליט את הוידאו הזה, או מחר, או בעוד שבוע, או בעוד שבועיים, או בעוד חודש, או בעוד חודשיים, או אולי רק באוגוסט. אנחנו לא יודעים. כל מה שאנחנו יודעים לעשות, ואני גם אעלה על זה וידאו בהמשך, כי אני חושב שזה נורא נורא חשוב, זה לאתר את אותן חברות שעברו ירידה לא רציונלית ביחס להכנסות שלהן, ביחס לרווחים, ביחס לכל דבר, אלא עברו ירידה בסך הכל כי הם היו בסקטור הלא נכון, לאתר אותן, לשים אותן בוואץ' ליסט ולהתחיל לקנות. עכשיו, זו גישה אחת, הדולר קוסט אבריג' לפי שבוע, יש גישה אחרת שאומרת, תתחיל בעשרה אחוז, תראה שהמגמה משתנה ורק אז תגדיל, כל אחד יש לו את הדרך שלו לעשות את זה, אבל בגדול, זו כנראה הדרך הנכונה ביותר להתמודד עם המצב. אז בוא נראה אם עברתי על כל הדברים שרציתי, כן. בעצם מה עוד יכול לקרות ל-SNP לפני שנסכם. אז בטווח הקצר בהחלט יכול להיות שה-SNP ימשיך וירד. הוא ימשיך וירד לא בגלל כל מה שהראיתי לכם פה, אלא דווקא בגלל העובדה שמניות הטכנולוגיה, שהן מרכיב מאוד מאוד משמעותי ב-SNP, הלכו וירדו בצורה יחסית משמעותית לחלקם בשבועות האחרונים, ואילו ה-SNP הלך וגדל. בעצם קרתה סיטואציה מוזרה, שה-SNP, המדד של 500 החברות הגדולות ביותר הלך ועלה, כאשר 20-30% אחוז מהחברות בתוכו כל הזמן משכו אותו כלפי מטה. בשלב מסוים זה ירד כלפי מטה, ומי שמושקע ב-SNP עשוי למצוא את עצמו בשבועות הקרובים במצב שבו הוא יראה את ה-SNP יורד. מי שמושקע במניות אחרות שכבר ירדו, לא בטוח שירגיש בזה, כי הם כבר ירדו והם בכלל יעשו פעולה הפוכה. אז ברמת ה-S&P יכול להיות שנראה דווקא ירידה בימים או בשבועות הקרובים, זה לא אומר שזה ישפיע על כל המניות, זה ישפיע כנראה על חלק מהמניות. לשאלת השאלות, האם שווה להוציא עכשיו כסף ולהחזיק אותו במגירה? אז כסף במגירה זה תמיד פתרון, או כסף מתחת לבלטות, או במזרון, תמיד פתרון, אבל... הוא לא מוסיף ערך בזמן שהוא שם, הוא גם לא מפסיד ערך כמובן, ובמצב של אינפלציה שהולכת ועולה, הכסף רק יורד מערכו. ולכן זה לאו דווקא המלצה שהכלכלנים או המשקיעים ימליצו למשקיעים שלהם ולציבור שלהם. עכשיו למי ששואל האם יש אינפלציה בישראל, אני ניסיתי להוציא את נתוני האינפלציה, היה לי מאוד קשה, אז אני, קשה לי מאוד אה, לעשות אה, הקשה בין מה שקורה בארצות הברית למה שקורה בישראל. כן יכול להגיד שיש מגמות שהן יחסית דומות, בשתי המדינות נותנו מענקים בזמן הקורונה, אה, שתי המדינות נמצאות באותה סיטואציה שאנשים יצאו לחל"ת, או, או בעצם חברות צמצמו כוח אדם ועכשיו יחזירו, זאת אומרת יש סיטואציות די דומות, אפשר להניח שכל מה שתיארתי כרגע יקרה גם בארץ אם אתם שואלים לג אז לסיכום או בוטום ליין, האם צריך להיבהל מה-CPI דאטה? התשובה היא לא. ככל ששוק ההון התרגל לעובדה שיש אינפלציה, ככה הדרמה כל חודש סביב הדוח הזה, תלך ותצטמצם. כי הבייסליין, בעצם הנקודת מוצא, כל פעם מתעדכנת. כולנו מתרגלים לאוקיי, כבר היה 4.2, אז עכשיו יהיה 4.3, לא נבהלנו כבר. זה אם זה יהיה חודש הבא. אז זה אחד. אם האינפלציה תלך ותעלה בקצב הרבה יותר מהיר, אז צריך לשים לב למה תהיה תגובת הבנק, הבנק המרכזי. למה? כי בהחלט יכול להיות ש... שהוא יעלה ריבית לפני, ואז זה כמובן יכניס את השוק למערבולת משל עצמו, ואני כמובן, עד שזה יקרה, אעדכן אתכם עוד מספיק פעמים לפני, אז לא לדאוג. מקווה שנתתי לכם פרספקטיבה נוספת על מה המצב, מה זה CPI דאטה, מה זה אינפלציה. כרגיל אני אשמח שתשתפו את זה עם כמה שיותר אנשים, פשוט זה גם, אם אתם חושבים שזה יביא לכם ערך זה גם בטח יביא להם. זה גם יגדיל את הקהילה שלנו, לאפשר ליותר לי ויותר אנשים להיחשף לתוכן הזה. ואני אשמח מאוד לשמוע מכם ב או בכל מקום אחר. אז עד הווידאו הבא חברים, יאללה ביי.